אני בוחרת ביצר או במהות של הסיטואציה. ואם זה מול בן אדם שאני איתו באינטימיות, אז האם אני שם בגלל היצר של השקות התחתונות שלי, או שאני שם בגלל המהות של מה שאני באמת רוצה לזמן לעצמי בן זוג, בגבר. וואו, זה כל כך חזק. בא בריב מול בן אדם. היצר שלי זה לצרוך עליו עכשיו, כי זה הדחף. אבל מה המהות שלי? המהות שלי זה שאני רוצה לקרב אותו אליי, שאני רוצה לפתור את את המצב. אז כאילו, האם אני בוחרת ללכת שם או ללכת לשם? גאונה. גאונה. מה שחרוט לנו על הגוף, אז אנחנו בעצם נזכר ונתחבר ברגע הזה לערך הזה ולעוצמות הפנימיות האלה שאנחנו בעצם מבקשים ומבקשות להתחבר אליהן. אני תמיד אומרת שיש את הקעקוע ויש את הדרך אליו. ובעיקר כשאני עובדת עם נשים, חשוב לי שהקעקוע יהיה תכשיט, ואנחנו מתייחסות אליו כקמע, כתכשיט שמונח על הגוף בזרימה ובהרמוניה עם הכימורים הטבעיים של הגוף. קעקוע שמעצים את הנשיות שלנו. וכשאנחנו מתחברות לקמע הקעקוע, גם ברמה הרגשית, המנטלית והרוחנית, ואפילו החושנית, בכל רמה ורובד אפשרי, הוא הופך לכל כך משמעותי עבורנו. טל ואני עשינו תהליך של יצירת קמע הקעקוע, שמבטא את כל הדברים הכי משמעותיים שעוברים עליה בחיים. את כל מה שהיא רוצה לאחל לעצמה, לתקופה העכשווית ולחיים שלה בכלל. וביחד עם החקר הפנימי של עולמה, עשינו גם מחקר ויזואלי משותף, מרתק, בגיאומטריה מקודשת, שהיא השפה הויזואלית האוניברסלית, שמראה לנו כיצד כל מה שקיים בעולם מתהווה ובא לידי קיום דרך תבניות על-אינטליגנטיות. הכנסנו את פרחי השכלב המדהימים האהובים עליה, את פתיתי השלג, את סמל הלבנה, את ספירלת פיבונאצ'י, ועוד המון המון המון. כל מה שהכי משמעותי עבור טל בתור קמע, שהיא תמיד תהיה כל כך מאושרת להתעורר איתו עד סוף חייה, וגם יהיה עדות יומיומית ונצחית עבורה לערכים שחשובים לה, ולכל מה שהיא רוצה לטפח, להעצים ולפתח בחייה. אז את טלו שמהממת הכרתי במעגל נשים קסום, ומפה לשם נהיינו חברות ופשוט התגלגלנו להתחיל לעשות דברים ביחד, ואחד מהם היה קעקוע, ואני גם הפכתי להיות מטופלת של טל, כי אין דבר פשוט יותר מרפא ומדהים מאשר להיות מתחת לידיים המרפאות שלה. חברה חדשה של המון קהילות חדשות, מבינה, בגלל זה אנחנו צריכים יערות. כי אנחנו הולכים להקים קהילות. לתת באיזה דרך שאתה רוצה. לפני, תהיה חלק מהצוות שמתחזק את המקום. וגם מה עם הדברים שלא עולים כסף ומגיע לכל בן אדם שיהיה לו. וליצור את החברה הזאת. קונטריביושניזם. קומוניזם זה לא רעיון רע. זה לא יושם כמו שצריך. זו זכות כל כך גדולה ללוות אנשים בתהליך המשותף והמדהים הזה, שבו אנחנו יוצרים מאפס קעקוע שהוא כל כך אישי והוא כל כך בעל ערך בשבילנו. וגיאומטריה מקודשת היא מפת הדרך שלנו הביתה. וזה מה שאני רואה את התפקיד שלי כאן. אני מלווה רוחנית באמצעות קעקועים, אני מורה לגיאומטריה מקודשת, כי אלה הדברים שבעיניי הכי עוזרים לאנשים לצלוח תקופות משמעותיות בחיים. עברנו תהליך מדהים.
יפה, את. It's coming alive. איזה יפה אתה. כמה זמן אני כבר רוצה לעשות אותה? יואו. בגלל שאני כל כך אוהבת טיימלפסים של פרחים, כזה את הצילומי וידאו שמראים פרחים. נפתחים. וואי, בדיוק השבוע שמתי את זה בקליניקה פעם ראשונה, רשמתי blooming flowers, וזה מה שעשיתי. עשינו את זה ביחד עד עכשיו, יש לי על המחשב אוסף. אומייגאד. של סחלבים. וואו, זה נראה לך אחר כך. איזה מרגש זה שהסחלב פורח. אין, אין. איזה רגע מרגש. כן, אה? Brave today. ממש. כל כך טוב. נכבר לי לטייל, לטייל איתה, אמרנו שנעשה איזה טיול, איזה שדה. איתי? כן, אתה זוכרת שאמרנו ש... יש לי שדה ליד הבית. כן. ממש גיבורה היום. נכון? ממש. תודה שלי לאהוב את זה ולחבר את זה לכאילו כמו לידה של משהו שאני רוצה כבר לראות אותו נולד. וואי, נכון. ולא להתחבר רק לכאב. זה נורא עוזר להתמודד עם הכאב. מהמם.